הביצה הן לבנות. רק כשהן מגיעות לגיל בגרות, הן משנות את הצבע לחלחל, ואפשר להבחין יפה מאוד בגוונים שמשתנים. זה במקרה זכר, אתם רואים, יש לו צווארון אדמדם, וראש אדמדם, את השערות ראש הוא מרים, זה להראות שהוא יותר גדול על מנת שהנקבה תסכים להזדווג איתו, הוא מקנן עליים צפים. הג'קנה שעפה מעלינו, זה אחת הציפורים המעניינות שיש בעולם, מכיוון שהיא חיה בבודדים, הזכר הראשון שהיא פוגשת, איתו היא מזדווגת לצורך הפריית הביצים שלה. במשך השנים, האבולוציה שלה היא כזאת שהיא פיתחה לעצמה רגליים מאוד ארוכות, עד פי שלוש מאורך הגוף שלה, וכנ"ל כפות רגליים, על מנת לתפוס כל צמח קטן שרק אפשר, כדי שהיא תוכל לייצב את העמידה שלה. עכשיו, לענפה יש בעיית פרלקס. אתם יודעים, לנו יש שתי עיניים, ובמרחק מסוים אנחנו לא רואים רק בעין אחת, באופן אוטומטי. וככל שרחוק יותר, הזווית טובה יותר. אותו דבר אצלה, אבל מכיוון שהעיניים שלה משני צידי הראש, היא מטה את הראש הצידה כדי לראות בעין אחת. אני מסתכלת לתולעים וכאלה. חרקים ויותר. גם אוכלת דגים קטנים. כל הלבן זה יבוא מהכפר.